מלא לקוחות פונים אליי, אומרים לי, אנחנו עושים מלא עבודה שיווקית, מפרסמים ומשקיעים מלא בשיווק, אבל בסוף זה לא עובד לנו. אז אני רוצה לדבר איתכם רגע על איך משפרים את המצב הזה באמצעות ייעוץ שיווקי. אבל לפני שנדבר על ייעוץ שיווקי, בואו נדבר רגע על בעיות. האם הבעיות האלה מדברות אליכם? אם כן, כדאי שתשקלו לקחת יועץ שיווקי. השקעתם מלא בפרסום בגוגל, בפייסבוק, באינסטגרם, בטלגרם, במשפיעני רשת, בעיתונות מסורתית, בבאנרים, בכל מיני דברים כאלה, ואתם רואים שזה לא עובד. אתם יודעים, הלקוחות שלנו מרוצים מהמוצר, אבל בפועל אנחנו לא מצליחים להביא לקוחות חדשים מכל הפרסום הזה. אתם צריכים מישהו שיעבוד איתכם. האם אתם יודעים למדוד מה עשתה כל אחת מהפלטפורמות שהשקעתם בהם? אם אתם לא יודעים למדוד ולהגיד זה עובד וזה לא עובד, תשקלו לקחת מישהו שיעזור לכם. אתם כל הזמן מסתכלים על המתחרים, ואתם אומרים, רגע, המתחרה עשה ככה, אני אעשה כמוהו, המתחרה האחר עשה ככה, אני אעשה כמוהו, וכל הזמן משנים בגלל המתחרים. אין לכם תוכנית שלכם, אתם חייבים מישהו שיבנה את זה איתכם. יש לכם מנהל שיווק, אבל אין לו צוות שיעבוד איתו. הוא חייב מישהו שיעזור לו לחשוב. כדאי לכם לקחת מישהו שיעזור לו, ויעבוד איתו ביחד, ויביא לו רעיונות יצירתיים, גם משווקים אחרים. אין לכם אסטרטגיה, אתם כל הזמן שולפים. אתם צריכים מישהו שיבוא ויעזור לכם לבנות אסטרטגיה ברורה, שתבוא ותגיד מה תוכנית הפרסום שלנו, ולא זזים ממנה עד שהיא עובדת. נכון, לא בעקשנות, אבל יש דרכים לעשות את זה נכון. דבר אחרון, לא חייבים תוכנית שנתית, יכולה להיות גם חצי שנתית, רבע שנתית, אבל האם יש לכם תוכנית כזאת לטווח ארוך? אם אין לכם תוכנית לטווח ארוך, כדאי לכם לשקול, להכניס מישהו שיעזור לכם לבנות תוכנית כזאת, וללכת בעקבותיה. אם 2 מכל השאלות האלה נכונות לגביכם, וואלה, תשקלו להכניס יועץ שיווקי. מה יעשה אותו יועץ שיווקי? תעקבו ותראו בסרטונים הבאים, נתראה.